אני אספר לכם סיפור על הרב פינקוס. הרב פינקוס, הוא נפטר לפני, אני חושב, פחות מ-20 שנה. הוא היה אחד מגדולי בעלי המוסר בדור שלנו. אם לא אחד הגדול ביותר. אני, כל שיחה שלו, שאני קורא, אני מצטמרר. זה מחזק אותי מאוד מאוד. התלמידים שלו מספרים. שאלו אותו, כבוד הרב, איך הגעת למדרגות הגבוהות האלה? תדעו, הוא גם היה מקובל, הוא היה גם בקיא בקבלה, הוא היה לטאי. ואיזה שיחות היו לו, משהו מיוחד, שמשמעו, הוא נפטר יחד עם אשתו, הם נסעו ברכב, הוא נרדם בעל ההגה אחרי ההרצאה שלו, נכנסו בעץ, שמשמעו, הוא נפטר, ככה הוא נפטר, זה היה מוות מאוד טרגדי. אז שאלו אותו, כבוד הרב, איך הגעת לזה? אז הוא לא ענה להם אף פעם, אבל הם סיפרו שביום אחד שהיה לו רגע של קורת רוח, הוא סיפר להם מה היה. הוא אמר להם שהיה ערב פסח, ערב פסח אתם יודעים, במיוחד את האשכנזים, יש להם נרבי בבדיקות חמץ, דאב, בזה, הם ככה פותחים את הספרים, ודאב דאב, שמים שמה. מחליטים שמה רנטגן לראות שהכל בסדר, זה משהו לא נורמלי. והוא הגיע לערב פסח, בדיקת חמץ, נכנס לבית, ובודק, בחורים ובסדקים, בכל איפה שצריך, פותח את הארונות, נכנס את המקרה, נכנס לבוידים, כמו שצריך. השתבח שמו לעד, סיימתי, עכשיו הולכים לישון סוף סוף. לפני שהוא נכנס לישון, הוא נזכר, שבגג של הבניין אף אחד לא עשה בדיקה. עכשיו, זה חומרה, זה לא חובה. זאת אומרת, זה בא לכולם ביחד. אבל אם אני לא אעשה, אף אחד לא יעשה. הוא אמר, בשביל מה אני עושה את זה? בשבילי? בשביל בורא עולם, הוא ציווה אותנו. הוא קם, שם בגדים, עלה לגג, טוב, כמה זמן לוקח בדיקה? שעה, נגמר הסיפור, מקסימום. אם אתה אשכנזי אדוק, הוא עולה, פתאום הוא רואה שם, השתבח שם, עולה, מלא חולדות. רצות חולדות שם, ו... הכל שם מאבק, מסריח. מה אני עושה עכשיו? מה אני הייתי עושה? הייתי קורא לאשתי. אבל הוא הרים את הכל, והתחיל לסדר, במסירות נפש. ניקה את הגג במשך 6 שעות. ניקה וניקה וניקה, עשה בדיקת חמץ. והתפלל נץ בדביקות להשם יתברך, והוא אמר שמאותו יום השבתות שלו נהיו שבתות מעולות שאי אפשר לתאר ולשאר את העונג ואת העוצמה שהיו לו. הוא מספר שעברת השם שלו, השמחה שלו בחיים, נהייתה משהו חוצה גבולות. למה? אותו שמשון פינקוס היה, אותו שמשון פינקוס נשאר. אמת או לא אמת? שקר. זה לא אותו שמשון פינקוס, זה מישהו אחר לגמרי. הוא היה לפני כן בן אדם רגיל, עכשיו הוא מעל הטבע. הוא עשה משהו שבן אדם, בן אנוש, לא מסוגל לעשות. הטבע שלי עכשיו, עבדתי קשה, ברור העולם אתה מבין אותי. ערב פסח, אני צריך שיהיה כוח, ליל הסדר, אני צריך שיהיה לי משפחה. כלום! אריה! קם מהכיסא, קם מהשולחן, דופק, הולך, מסדר, ולא הולך לישון כל הלילה, ליל הסדר, מתגבר, ואז ברור העולם מפנק אותך. זה הולך הדדי. אתה מפנק את בורא העולם, אלוקים מפנק אותך. תדעו לכם, מורה ורבותיי, זה בכל מקום, בכל שלב, בכל מצב בחיים.